סתר, תביא מים, שזה לא יעשה רעש אחת. אני רוצה לעשות פליי. עוד שנייה תעשה פליי, תביא מים, תעשה פליי. אין פה קוס. הנה, בבקשה. אבי, תיקור רעש. נהיה, תביא בבקשה, אני חמאס אחד לפה, מזה שישים לי פה את המים. תודה רבה, שם לשמוע אותך בנימין שלי. והגעתי לראות את הפנים שלך. וואצ'ה! יאללה, סער, הלכת לירדן? לא תשים משם. איזה ריז כבר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה? אין. שש. ערב טוב, אחים ואחיות יקרים. בנוגע שבעולם כולנו מכירים את המציאות הזאת, שכל אדם אוהב לבטח את עצמו. ביטוח חיים, ביטוח בריאות, ביטוח בטטה, ביטוח לא יודע מה, ביטוחים, ביטוח לאוטו, ביטוח לבית, ביטוח לפה, ביטוח עסק, וביטוח פה. וביטוח, מה זה ביטוח? להיות בטוח. כן, שאם יגנבו את האוטו, אז ישלמו לך, ואם האוטו ייפגע בתאונה, אז ישלמו, ואם. וביטוח חיים, זה אף אחד לא מבטיח שיחיה. זה אף אחד לא מבטיח. אם הבן אדם ילך, אז יתנו לשתוק כסף. אוקיי. ביטוחים. אדם רוצה להיות בטוח. כמה אנחנו משתדלים לשמור על הממון, לשמור על הקיים, כדי לא לגרום לעצמנו נזקים והפסדים. אנחנו מוכנים לשלם על זה כסף, אנחנו מוכנים לשלם על זה כל דבר שיכול להיות רק כדי שהדברים יהיו באמת בטוחים אצלנו. אבל רבותיי, כמו שאמרתי כרגע, הביטוח הוא שקרי, מאחר ואם הנזק ייגרם אז ישלמו וכולי, אבל לשלם לך, לשמור לך על הממון ממש כדי שלא יקרה נזק, אף אחד לא יכול לעשות את זה. מי שיכול לשמור, לעשות שלא יהיה לך נזק? מי שיכול לעשות שלא יגנבו לך את האוטו? מי שיכול לעשות שלא תהיה חולה? שצריך ביטוח בריאות בכלל. איך כתוב שמה? היה אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך והשעה בעיניו תעשה ואז אל תעלה מצוותה ושמרת כל חוקיו כל המחלה ששמתי בצלם לא עושים עליך כי אני אדוני רופאיך. מה זה? שאלה קשה יש כאן. כולם שואלים. לא עושים עליך כי אני אשם רופאיך? כל המחלה ששמתי בצלם לא עושים עליך כי אני אשם רופאיך? אם השם לא עושים מחלה, למה צריך שהשם יהיה רופא? אתה צריך רופא, שיש מחלה. מה זה כי אני אשם רופאיך? שאלה? מה זה? אלא רבותיי יסוד גדול. רופא טוב זה לא רופא שכשהאדם חולה הוא מרפא אותו. הרופא הטוב מסופר על הרמב״ם. כשהרמב״ם היה רופא של מלך מצרים, אז באו, אתם יודעים, תמיד שיש רופא יהודי, כולם מקנאים בו שהוא הרופא הכי טוב, אז באים למלך לדבר עליו כל מיני דברי שרה, דברי בלע. הסתה, אדוני המלך, זה רופא זה, זה לא רופא זה, הנה תראה. שנים הוא אצלך והוא לא ריפא אותך אף פעם. המלך אומר, בוא נעוד שותקים, אז שואל, המלך שואל את הרמב״ם. אמר לו הרמב״ם, תגיד לי אדוני המלך, לפני שהייתי פה היית חולה? והריפאו אותך אומר, כן, הרבה פעמים. ומאז שאני פה, אמר לו, הייתי חולה. אז איפה יודע שאתה רופא טוב? אמר לו הרמב״ם, הרופא הטוב, זה לא הרופא שאתה חולה, הוא מרפא אותך. הרופא הטוב זה שדואג לך מראש שלא תהיה חולה. אני כל הזמן נותן לך מאכלים וכל מיני דברים שיעשו לך שלא תהיה חולה בכלל. זה הרופא הטוב. אומר הקדוש ברוך הוא, כל המחלה ששמתי בצלם לא עושים עליך כי אני אדוני רופאיך, אני רופא כזה שלא ייתן למחלה להגיע אליך. זה תראו לי כזה רופא. רבותיי, אני שואל, האם יש מישהו יכול לעשות שלא יגנבו לך את האוטו? שלא יגנבו אותך בעסק? שלא יקרה לך שריפה בעסק? שלא יקרה פה ושלא יקרה שם? שהבנים שלך לא יהיו חולים? שאתה לא תהיה חולה, שאשתך לא תהיה חולה? שאתה לא תמות? שתלך בדרך כי מלאכה מצווה לך לשמוך בכל דרכך? מישהו יכול לעשות את זה חוץ מהקדוש ברוך הוא? התשובה היא, ודאי שלא. ברכך אדוני וישמרך.
רש"י אומר, לא רק יברך אותך, ישמרך, גם ישמור אותך מן המזיקים. מישהו שנותן לחבר שלו, אומר רש"י, בברכה של ישמרך, אומר רש"י, מישהו נותן לחבר שלו ברכה, נותן לו מתנה, יכול לתת לו אותה, הוא לא יכול לשמור לו עליה. הבטיח לו, תשמע, אל תדאג, לא יגנבו לך את זה לעולם. מי אתה, מה אתה אלוקי? הוא נותן מתנה והוא שומר לך עליה. ברכה השם! וישמרך, הוא ישמור לך גם על הדבר הזה. רבותיי, לדעת שיש רק אחד בעולם שיכול לתת ביטוח אמיתי, לא ביטוח מזויף, שאם יגנבו אני אשלם. אתם יודעים, יש אנשים שלא רוצים שיגנבו להם את האוטו. יש לו אוטו מאוד מאוד טוב. הוא מקבל כסף, עכשיו הולך לחפש אוטו, נראה אותך. אתם יודעים מה זה לחפש אוטו ישן? זה לחפש צרות. הוא לא יודע מה עבר, מה לא עבר, לך תתרוץ בבדיקות, ויצא בבדיקה לאוטו, ועוד אוטו תחפש. הוא רוצה את האוטו שלו, הוא לא רוצה שיגנבו לו, יש כאלה, הפוך. שמתחננים שיגנבו להם את האוטו, שהביטוח ישלם להם, למה את האוטו שאתם אף אחד לא יקנה. איך הם כאלה? אבל אני מדבר על מציאות רגילה. אדם שיש לו עוד אוטו, הוא לא רוצה שיגנבו אותו. אדם רוצה להיות חולה ולהיות בריא? הוא רוצה שיהיה בריא. אל תדאג, שתהיה חולה, תהיה בריא. היא רוצה להיות חולה. כל העבודה הזאת, רבותיי, צריכים לדעת שזה רק בני האדם שלא מסוגלים באמת לתת ביטוח אמיתי. אבל יש אחד שיכול לתת ביטוח אמיתי. ורבותיי, הביטוח הזה נמצא בפרשת שבוע שלנו שקראנו השבת, שכל אחד יכול לקבל ביטוח מפחיד, מבהיל על הרעיון. אני רוצה לקרוא לכם פסוקים של סיום פרשת שבוע דווקא, אבל מסיימים את הפרשה שלנו. התורה אומרת ככה, מסבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמך, את צונך ואת בקריך, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. ומזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. מה זה גזית? מלשון לגוז, לחתוך. אל תבנה לי מזבח שחתכת אותו עם חרב, ולא תעלה במעלות על המזבחי אשר לא תגלה רבתך עליו. טוב? זה עד כאן דברי התורה, ועוד שמי מה שרש"י אומר, שם חז"ל. גזית לשון גזיזה, שפוסלן ומחטטן בברזל. פוסלן לא של לשון פסול, לשון בן אדם שהוא פסל, פסל לפסול, כן? כי חרבך הנפת עליה, הרי כי זה משמש בלשון פן. שהוא דילמה, פן תניף חרבך עליה. ותחלליה, למדת שאם הנפת עליה ברזל חיללת. אבן שהונף עליה ברזל פסולה למזבח. שהמזבח נברא, עכשיו תקשיבו טוב למילים הבאות. רבותיי, תקשיבו טוב למילים הבאות, מבין שהמזבח נברא להאריך ימיו של אדם והברזל נברא לקצר ימיו של אדם. מזבח מאריך ימים, אדם אבי קורבן, תתכפר לו, מה גורם למות? מה אומרת? אין איסורים בלא חטא ואין מיטה בלא עוון. אין באמת מיטה בלא עוון, זאת אומרת שהמזבח מציל אותך מפורענויות של צרות וממוות. אז המזבח נברא להטיל שלום בין אדם לבין בוראו, המזבח נברא להאריך ימים, והברזל נברא לקצר ימים, הוא חרב, הוא הורג. אומר רש"י, אין זה בדין שיונף המקצר על המאריך. תגידו לי, זה הוגן שיקחו את המקצר וישימו אותו על המאריך ימים? הברזל מקצר ימים, והמזבח המאריך ימים. מה פתאום אתה מקצר הימים תיגע עם הברזל הרוצח במזבח שמאריך ימיו של אדם? מה פתאום? איי, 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 ועוד שהמזבח מטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. המזבח עושה, מטיל שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים. עם ישראל בינם לבקש ברוך חס בשלום, יש איזו מחיצה בגלל האבונות, אז יש כביכול כמו מעין בר מינן חלילה סכסוך, בא המזבח ומיישב את אשר עושה שלום, האדם מביא קורבן ומתכפר לו. תקשיבו עכשיו למילים הבאות. אומר רש"י, והרי הדברים קל וחומר. ומה אבנים שאינם רואות ולא שומעות ולא מדברות, על ידי שמטילות שלום אמרה תורה לא תניף עליהם ברזל. האבנים האלה, תגידי שאני אשים את החרב על הגרזן, על הסלע בשביל לבנות מזבח, או את החרב, לא משנה מה שלא יהיה. מה, האבן תגיד, מה, אני מעריכה ואתה מקצר, האבן לא מדברת ולא מרגישה. לא שומעת, לא, זה דומם. בכל זאת, מה אמרה תורה? אין זה בדין שיונף המקצר על המאריך, אוקיי? ממשיך רש"י. המטיל שלום
בין איש לאשתו, בין משפחה למשפחה, בין אדם לחברו, על אחת כמה וכמה שלא תבואר ופורענות. שמעתם? ביטוח חיים. בבקשה. אדם שנזהר לא לעשות מריבות. אדם שנזהר להטיל שלום בין איש לאשתו, בין חבר לחברו, בין איש לרעהו, בין עובד למעביד. ידע לך שעליך שומרים מקל וחומר. אם על מזבח שהוא אבנים, התורה אמרה, בוא נה לא בדין שיבוא מקצר אל המעריך, האדם הזה, רבותיי, לא יכול לבוא עליו וחבל. מקצר, לא יבוא על המעריך. לא יבוא אחד, מישהו שיכול לעשות לו נזק, כי הוא בטיל שלום בין אנשים. הנה, שמעתם ביטוח חיים אמיתי. כמה אדם יכול לזכות על ידי שלום? ולהפך, בר מינן, בכלל אין אתה שומע עליו. להפך, בר מינן, רבותיי, אדם שמסכסך בין אנשים, שגורם ריבים, אישה שהולכת ומסכסכת בין חמה לקלתה, בין קלה לחמותה, בין גיסה לגיסה, בין גיס לגיס, בין חבר לחבר, בין עמית לעמית, עובד שמסכסך בין עובד מעביד, דבר לשון הרע, רכילות, פוגע, עוקר לו את מקור פרנסתו, גורם לנזק. רבותיי, זה על אחת כמה וכמה בר מינן שהולך להינזק גם כן. איך אתה מפר שלום? שלמה המלך אומר שמשלח מדנים בין אחים לא תמוש רעה מביתו. שמעתם את הלשון? משלח מדנים, מה זה מדנים? ריבים, קסח, בין אחים זה לא תפקע אחים, אנשים שהם כמו אחים, חברים טובים, או איש ואישה, לא משנה מי שזה לא יהיה, מחוברים, לא תמוש רעה מביתו. זאת אומרת, לא תפסיק להיות לו צרות בבית. אני אומר, יש אנשים יש להם בעיות, הם בודקים את המזוזות. אני תמיד אומר, איך שיש לו בעיה, קודם כל, מי השם? המזוזה השמה. מסכנה המזוזה. אין מצב, בטוח של המזוזה. הוא הולך לרב, הרב בודק, אומר לו, זה בסדר. איך זה יכול להיות שזה בסדר? אבל יש לי בעיות. מבינים? אין לו עבירות. הבעיה של המזוזות. טוב, שלב הבא, הוא בודק את התפילים. בודקים את התפילים, הוא רואה תפילים מצוינות, כשרות מעודרות. איך זה יכול להיות? שמתם לב כמה אנחנו רחוקים מהאמת. מה אתה בודק תפילין? מה אתה בודק מזוזות? תבדוק במידות. תבדוק בלשון הרע שיש בבית שלך. רבותיי, הגמרא במסכת ברכות אומרת, כשיש לאדם, אם רואה אדם שיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. הגמרא לא אומרת תבדוק תפילין, תבדוק מזוזות, יפשפש במעשיו. רבותיי, דעו לכם, המעשים הראשונים שיכולים לגרום לאדם צרות זה בן אדם לחברו. לפני בן אדם למקום, המעשים הראשונים שיכולים לגרום, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, לא משתמעת לשני פנים, יכולים לגרום לאדם צרות ויותר. אם אתה רוצה לחפש איפה אתה בבעיה, למה יש לך צרות, קודם כל תבדוק אם יש לך מישהו שכועס עליך, מקפיד עליך, עשית משהו לא טוב, גרמת לריב בין שניים, סכסכת, גרמת לפיתור מעבודה בשלא בצדק למישהו, עשית איזה נזק למישהו, הלשנת עליו לעירייה, הלשנת עליו לשלטונות, לא משנה מה שלא עשית. אח שלי, יש לך עסק מסובך מאוד, ואני אמרתי לכם פעם, יש משהו אחד שאפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. הרב הזה, מה אתה מדבר? זה משהו כזה דברים, הרב אומר כזה דבר. כן. יש משהו אחד שגם הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. אבל השם יכול הכל? לא, יש משהו אחד שהוא לא יכול. אתם יודעים מה זה? אם פגעת במישהו, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. הוא אומר לך, יא חביבי, אני מצטער, אני לא בעסק. כל עוד הוא לא מוכל לך, אפילו יום כיפור לא מוכל לך. עבירות שבן אדם לחברו. הלכה הראשונה בהלכות יום הכיפורים. אין יום הכיפורים מכפר עד שילך ויפייסנו. מה אתם? יום כיפור לא עוזר. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. מה אתה רוצה, שאני מוכל לך על מה שפגעת בו? לא פגעת, פגעת בו, נחלה. זה שפגעת בו, יש לך גם עבירה בן אדם למקום. אתה בא מבקש ממני סליחה שאני עברתי על דבריך, ריבונו של עולם, שעשיתי עבירה ופגעתי בשני. זה אני אמחה לך על מה שפגעת בי. מה שפגעת בו, אין לך סיכוי שאני אעזור לך. עד שאתה לא תרצה אותו ותביא אותו לפיוס, אח שלי, אתה בצרות. רבותיי, אנשים לא מבינים כמה צרות מביאים על עצמם. כמה צרות זה לפעמים, ברוב הפעמים אני אקרא לזה, זה בדרך כלל בדברים שאנשים נכנסים בכלל לא קשורים אליהם. סתם אתה מכניס את האף שלך בשטויות ואתה סובל מזה. אח שלי, בחיים שלך, תשמע לי, עצה של חבר ואוהב. גברת שמעי לי, עצה של מישהו שאכפת לו ממך. את אחות שלי, אתם אחים שלי. בואו ניזהר כמו מאש ביותר ממנה. מלפגוע במישהו
או במשהו ששייך למישהו, בין בגופו, בין בממונו, בין בכבודו, בין במשפחתו, בין בכל דבר ששייך לו. דיר בלג, אחים שלי, אחיות שלי, אני מבקש ממכם, אני מרחם עליכם, ואני כואב את כאבכם, ואני אומר, יש מלא אנשים שסובלים ולא מבינים למה, וזה הכי מרגיז. הרב, מה לא עשיתי? תיקונים, תהילים. אח שלי, תעשה תיקונים, גלגולי שלג, גלגולי קרח, תתן לנמלים לעקוץ אותך, תשכב שיעקצו אותך, לא יעזור לך. יתענה יום ולילה. אם לא יבקש מחילה מהאו, זה לא יעזור לו. יחליף תפילין, יחליף. בואו תראו כמה אני יכול למנות לכם. תרם ספר תורה לבית הכנסת. מה לא תעשה? הוא עדיין מקפיד עליך, אך שלי את הבצעות. לא יודע מה אני אומר לכם? מה הוא מתחיל להגיע? לכפירה. וואלה, מה לא עשיתי ולא עוזר? אז איפה השם? איפה אתה? לא איפה השם, יא אהבל? הכל בדקת חוץ מבן אדם לחברו. יש אחד בעולם בקצה תבל, יושב שם ומקפיד עליך, אתה בצעות. אז מה עשינו? אבל רבותיי, אותו אדם שנזהר ונשמר מלפגוע, ונזהר ונשמר מלפגוע, ולהזיק ולהציק, ומה לא? שאנשים, רבותיי, פותחים בבית שלהם מוזיקה, ואומרים השכנים לישון. ומה אומר לך? אלא, שיקפצו. בגלל שהם פחדים ממך, הם לא אומרים כלום. הם יודעים שאתה אדם אלים, מילולית, או פיזית, או מלשין, או שמחר תתנקם בהם, אז הם מעדפים לשתוק. אבל אתה חושב שבגלל שהם שותקים זה בסדר? הם בתוך הלב כועסים עליך, הם מקפידים, אח שלי, אתה תהיה לך בעיות. ואתה לא תדע איפה זה בא לך. למה לגנוב את מנוחתם של השכנים? מנדסה נלך לך, לרח לה תאבין. מה שאתה שונא שעשו לך, אל תעשה לאחרים. ואהבת לרחק כמוך. אתה היית רוצה שיעברו לך באמצע השינה? שאנשים גורים כיסאות בלילה. ומה הוא אומר? הוא בבל תמוח. כאלה זה מפריע להם למטה, יש כאלה שהשיניים שלהם מאוד עדינה, יש כאלה יושנים, רק תחיית המתים יכולה להקים אותם, יושן מת, פוק עליו, תופף לו ליד האוזן, שים לו תרנגולים ארבע על יד כל אוזן, הוא ירדים גם את התרנגולים יעד איתו, יושן כמו פרה, לא זז. ויש כאלה, אתה עובר בחדר, עשית רק ככה, וזה. כאן אתה נעל אבוב, אני רק עברתי, נגעתי, איך התעוררת? אין, מסכן. ואלה שהולך להם השינה, יעזור השם, הלך הלילה. הוא בא בבוקר לעבודה, מסכן, העיניים שלו אדומות. הוא כל יום לא עובד בגללך. אני אמרתי פעם, רבותיי, אני יכול לצייר לכם ציור שנראה לכם רחוק מהעין, אבל לא אמיתי. יבוא הקדוש ברוך הוא ויאמר לך, אתה יודע, ראובן התגרש בגללך. והפסיד את מקור פרנסתו. והוא צריך לשלם מזונות, וסבל יסורים נוראים בגללך. מה? אני? לחיים לא. אתה זוכר שבלילה הגעת ועשית רעש בחדר המדרגות וצעקת, לא משנה מה הייתה הסיבה, כי היית שמח, חזרת משמחה, או הלכת לשמחה, או אפילו הלכת לסליחות, שעל הסליחות האלה השם לא יסלח לך בחיים. עשית רעש בחדר המדרגות והשתוללת וצעקת, סליחות, סליחות! שעה מחויה בלילה. הילד של השכנים התעורר מהרעש שעשית. הוא בחר כל הלילה ולא נתן לאבא לישון. אבא לא הלך לעבודה למחרת או שהוא הלך והיה כולו רדום ולא יכל לעבוד. תעזעה מזה, פיתרו אותו מהעבודה. פיתרו אותו מהעבודה, נראה בלגן בבית והיה כסף, נהיה מריבות והם התגרשו. וכל זה בגללך... הגזמתי? אוקיי, אז בואו נספר לכם סיפור מחפץ חיים, תגידו אם הגזמתי. ותגידו לי אם הגזמתי, אני אספר לכם סיפור מה שאני מחפץ חיים. חפץ חיים על אבא שלו מספר, הוא אומר, אני לא הולך עם אף אחד לאף מקום, למה אני פחד שדברי איתי לשון הרע בדרך. מישהו ביקש ממני להפציר בי הפצרות נוראות שאני אבוא איתו. הרב, תבוא איתי. אני חייב את הרב, הרב יעזור לי, יש איזו התרמה שאני חייב שהרב יעזור לי. קיצור, חפץ חיים אמר לו, אני מפחד, אתה תדבר לשון הרע בדרך, אתה תאבד לי את העולם הבא שלי, אני לא מוכן לבוא עם אף אחד. בסוף הבטיח החפץ חיים ב-400 אלף הבטחות שאין מצב שהוא ידבר לשון הרע הרע ואני... אה, טוב, יאללה, אני באמת. ודמי להגלה. ורבותיי העגלון, די! יאללה. מתקדמים עם העגלה, עם הסוס. בדרך עצו באיזה פונדק דרכים, צריכים לאכול, צריכים לנוח. ושמה, הפונדק דרכים כמובן קשר, של אנשים חרדים, מראה שמיים. החפץ חיים נכנס, בדק את הכל, כולי, בקשו לאכול. ולאכול הביאו להם מרק תשבו אחרו את המרק אחרי שגמרו לאכול את המרק ניגשה בעלת הבית בעלת הפונדק נו כבוד הרב נו
שמע את הרב, את השני שהיה איתו, את האורח הזה, את האיש הזה שלקח את הרב איתו, איך היה המרק? הרב אמר, המרק היה נפלא ביותר. מה אתה אומר? המרק היה, כן, אבל... היה מלוח. ובעלת הבית הסתובבה בך. חפץ חיים דפק על השולחן. ידעתי שאסור לי לבוא איתך! איך אתה דיברת לשון הרע? מה אתה עושה? חבל שבאתי איתך, תראה מה עשית? לשון הרע על המרק. מה לשון הרע? מה אמרתי? אתה אמרת שבמרק יש יותר מדי מלח. אתה עשית פה לשון הרע נורא מהיום. למה הבאת אותי איתך? אמרתי לך לא. איזה לשון הרע? איזה לשון הרע? אתה אפילו לא מבין מה עשית? מה עשיתי, ריבונו של העולם, שאלתי לך מרק, עניתי לה. אמר לה, תדע לך, בטח במטבח מי שמבשל את זה זה אישה אלמנה, והמרק שהיא עשתה, זה העבודה שלה. ועכשיו שבעלת הבית שמעה שהחפץ חיים פה בתאי שבשבילה זה משהו גדול, ואתה אמרת שמרק מלוח, ואז היא תלך עכשיו ותצעק עליה, ותבזה אותה, ותפטר אותה מהעבודה, כל זה בגללך, זה משהו לה. הרב לא חושב שנסחף קצת, הרב החליט כבר שאולי זה אלמנה, ואולי... אמר לו, בואי איתי למטבח, בוא נראה לך. אבל הוא הגיעו לכיוון המטבח, והדלת סגורה. הוא אמר לו, תתה עושה. והוא שומע אחי, צועקת איתה עליה. הוא אומרת לה, תקחי את הדברים שלך, תקחי פה, אני לא רוצה להתחפש פה. את לא מתביישת, עושה לי בושות? הוא אומר, דברי, אלמנה, מה אני אחת? מה מעניין אותי, לא לשכן את הסעד? אמר לו, חפצה, אני אכנס בפנים. תתקן את מה שעשית, תחזיר אותה לעבודה, תסדר את הכל, ואני מפה חוזר הביתה, אני איתך לא הולך, אתה מדבר לשון הרע. ככה היה. הוא נכנס, אמר, לא, גברת, מה פתאום, הכל בסדר, זה סתם, זה באמת היה טעים, אני יש לי זה, יש לו דלקת בגרון, הוא לא מרגיש נכון את הטעם, הכל בסדר. בקיצור, התייסו הדברים, אמר לו, חפץ חיים, מכאן אני הביתה. אתם הייתם חושבים בחיים שלכם דבר כזה? לא. תראו לאן דברים יכולים לגלגל. אז אולי צריכים להגדיל קצת ראש, ולנסות להבין שדברים שנראים לנו קטנים, הם באמת יכולים להיות ממש גדולים, והרי גורל והרי אסון במילה. כל אחד צריך לדעת שמילה קטנה יכול לצאת אש גדולה מאוד. לנסות תמיד, רבותיי, הפוך, רק לעשות שלום, להשכין שלום, לגרום לטוב, לגרום לחיבור בין בני אדם, חיבור בין שכנים, לדעת להבליג, לדעת לשתוק, לדעת לא לעשות רע, אף על פי שאני אכפת לי מהם ואני לא רואה אותם ממטר, אתה לא רואה אותם, אבל הוא רואה אותם והוא רואה גם אותך, והקדוש ברוך הוא, אתה יודע, הוא יכול חס ושלום לגרום לך לדברים שאתה לא תהיה לא סימפטי, מה שנקרא, שאתה לא תהיה מרוצה. אל תהיה גיבור על חלשים, אלא הקדוש ברוך הוא למעלה בשמיים יכול לתת לך עונש. כל אחד צריך לדעת, אנחנו אמורים לשמור על כבודו של השני, על מקומו של השני, על הפריחוש של השני. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, יהי ממון חברך חביב עליך כשלך. כמה פעמים אדם יכול לבוא ולראות בבית, נגיד איזה משהו של השני, שכן שיכול ללכת להינזק. שכאלה הוא חולף על זה וכאילו לא ראה כלום. ראית דוגמה, ראית ששכן שכח את האורות דלוקים ברכב. אחר בבוקר הוא בא בבוקר לעבודה, סכן, אין לו סטארטר. צריך לחפש איזה קבלים, ואיך תדעו אולי איך מהמצבר. מה כל כך קשה ללכת לדפוק בדלת ולומר, אח שלי, מצוות השבת הבדה זה נקרא. זה השבת הבדה. האורות דלוקים ברכב. תודה רבה, השם ישמור אותך. שנייה אחת עשית מצווה, הצלת את הממון של חבר שלך מנזק. שומר על הממון של החבר שלך, גם השם ישמור על הממון שלך. מה אתה חושב? עבודה, שום דבר לא הולך לריק, שנבין את זה. בין לטוב ובין למוטב. דברים טובים הולכים לריק, וגם דברים רעים הולכים לריק. להשתדל להיטיב, להשתדל לסייע, להשתדל לעזור, להשתדל לחבר ולא להפריד. יש לנו את היצר הזה לפעמים. נמאס לי ממנו, יאללה, ממי נמאס לך? ומעצמך לא נמאס לך, ואתה בסדר? ואתה בסדר, יש מישהו שיכול להגיד על עצמו שהוא מושלם? מי שיגיד את זה, אני לא יודע מה הוא עושה בעולם הזה, למה לא לקחו אותו. מי שמושלם אין לו מה לעשות פה. כולנו, והיה חנו בחסרות, כל אחד יש לך חסרונות שלו. אתה צריך לדעת. אני אמור ואמון, אמון להיות זה שעוזר בתיקון העולם. בחיבור העולם, בהשלמת העולם ולא בחורבנו. להחריב, רבותיי, זה אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות. לגזול, לקחת, להציק, להזיק,
לדבר לשון הרע, לגרום לפיתורים של מישהו, לגרום לנזק, לגרום לצער, לגרום לעוול. מה העניין? אתה היית רוצה שיעשו לך ככה? אנשים הולכים על שינים לעירייה, כל מיני... למה? למה? והעירייה אומרת לך בפירוש. אדוני, אם לא היה תלונה, לא היינו באים. לא באמת שזה מחפשים את החוק. יש תלונה, אז הם מגיעים. ואנשים עושים כל מיני דברים רק בשביל להציג ולהזיק. מה זה הדבר הזה? אתם חושבים שאנשים הזה האלה יעברו את החיים שלהם בשקט? ממש לא. לצערי. לא שאני אשחל סליחה, זה שלום שמח להם. אבל ממש לא, זה מה שהתורה אומרת. וזה חבל. אנשים נאנקים בבתי חולים, בכל מיני צרות, הם לא יודעים איפה זה התחיל להם. הוא פגע במישהו. הוא מקפיד עליו. אם היה מבקש את מחילתו, היה נהיה בריא באותו רגע, לאלתר, באותו שנייה. אבל למה? למה צריך להגיע חלילה לדברים האלו? אותה צריך לזהר מהם יותר מאש? החפץ חיים עליו שלום אומר ש... זה רבי סלם סלן. הוא אומר שבן אדם שמזיק לשני, הוא מציק לשני, הוא עושה לו איזה צער, הוא אומר, אני סתם צוחק איתו. הוא אומר, זה בדיוק כמו שאחד, יש פה נר דולק, ומכניס את האש בתו יד בצבא בתוך האש, ואומר, אה, זה סתם בצחוק. זה בצחוק, לא יצרף לו אצבע. מה זה בצחוק? מחזיק אחד? לא, בצחוק, בצחוק. בצחוק, אין לך גביעה בצחוק. מה זה בצחוק? יצחוק בזה? זהירות? אש? סכנה? אלה דברים, רבותיי, שאמורים להיות אצלנו נר לרבר. ותראו יותר מזה. יש בהמשך גם, באותו רשי שקראנו, יש בהמשך של הרשי. רשי אומר, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. מה זה אומר? התורה אומרת לנו, שכשעושים מזבח, אסור לעשות למזבח מדרגות. מעלות זה מדרגות. אסור לעשות מדרגות למזבח, אני צריך כבש. כבש זה כמו רמפה, ככה. למזבח תמיד עולים ברמפה. אין מצב של מדרגות. למה? מסביר רשי, תקשיבו טוב למילים. אומר רשי הקדוש, למה לא לעשות מדרגות? מה קרה? ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. תשמעו איזה דבר, זה נראה הזוי, אה? היי, ולא תעלה במעלות, אומר רשי, שכשאתה בונה כבש למזבח, לא תעשה מעלות, מעלות, מדרגות, אלא חלק ומשופע. אשר לא תגלה ערוותך, שעל ידי המעלות, מדרגות, אתה צריך להרחיב פסיעותיך. נכון, צריך להרים רגל, לעלות. ואף על פי שאינו גילוי ערווה ממש. מה כתוב בפסוק? ולא תגלה ערוותך עליו. מה? יש כאן גילוי ערווה? הרי הכהנים היו לובשים אמנם כותונת, אבל מתחת יש להם מכנסיים. ועשה להם מכנסי בד ממותניים עד ירחיים לחסות בשר הערווה. כתוב בפסוק. נו, אז יש לו מכנסיים. מה אומר רש"י? ואף על פי שאינו גילוי ערווה ממש כשערי כתיב. והנה מביא את הפסוק. ועשה להם מכנסי בד ממותניים עד ירחיים לחסות בשר הערווה. מכל מקום הרחבת הפסיעות כלו קרוב הוא לגילוי ערווה. עצם הרחבת הפסיעות זה נראה לא טוב. מה? עד כדי כך דואגים לכבודם של האבנים. אומר רש"י, והרי דברים קל וחומר. עוד פעם קל וחומר. ומה האבנים הללו שאין בהם דעת להקפיד על ביזיונם, אמרה תורה. אבנים התורה מבזירה אותך. החבר שלך זה לא אבן. יש לו רגשות. ואם הוא נפגע הוא שבוע לא יושן בגללך. הוא אוכל את הבטן שלו. כמה צריך להיזהר? אישה אצל בעלה, בעל עם אשתו, אבא עם ילדיו, ילדים עם הוריהם, חבר עם חברו, מעביד עם פועל, בפועל שבה, שרים אנשים חושבים שבגלל שהוא המעביד, הוא הבעל הבית, אז הוא בעל הבית של העולם, אז מותר לו לפגוע ו... אה, לא. תדע לך, תדע לך שהמלבין פני חברו ברבים אינו חלק בעולם הבא, זה לא משנה מי אתה. ילבל את הפניו, אתה תשנה. אתה רוצה להגיד לו משהו? תעבור לו פינה. תסביר לו. אבל הנה, לא ייתכן, רבותיי, שכל אחד ייקח את החוק לידיים שלו ויעשה מה בא לו, ויתנהג עם השני כמו איזה חפץ, כאילו זה חפץ שלו. הלו, חבר שלך, זה לא החפץ? סליחה, עם כל הכבוד. אמנם אתה הבעל הבית שלו, אבל אתה לא הפכת להיות האלוקים שלו, הבורא שלו. מה? מותר לך לעשות מה שאתה רוצה? מה, אתה מרגיש את עצמך חלילה? כי אני מפרנס אותו, אתה מפרנס אותו, השם מפרנס אותך ואותו ביחד. אתה לא מפרנס אותך. נכון שהוא צריך לנהוג בכבודך כי אתה באמת גומל איתו טובה, אבל לא מכאן ועד ללכת ו... זה ממש לא. וזה יכול להיות בכל מקום, זה יכול להיות בוועד בית, לא משנה, גם אם אתה ועד בית, מותר לך לצעוק עליו, שוטף את המדרגות, מה אני לא מבין? מה אתה צועק עליו? אתה לא מנה,
שקט. מה, לא מבין. מה, זהו, זהו, נגמרה התורה. הוא עושה צחוק, הוא לא מדכא, הוא גנב, הוא גזלן, הוא צועק במדרגה. לפעמים זה יכול להיות אנשים עם זקן, מפה ועד אחר כך, יכול להיות כל מיני עם כיפה ולא יודע מה. הלו, אתה יכול להינזק בזה בעולם הזה ובעולם הבא. אני לא מבין, מה שטויות עליו? לך אחר כך תרצה אותו, לך אחר כך תפייס אותו, שבאמת תדע שהוא מחל באמת בלב שלם. מי צריך את הצרות האלה, רבותיי? אתם לא מבינים איזה צרות אנשים עוברים בגלל שטויות עליו. מה הרווחת שצעקת? מה הרווחת שפגעת? מה החוכמה הזאת? מה, אתה חושב שאתה גיבור? קודם אנחנו מסתכלים בשמיים, שם השמיים משחק, אומר, אתה גיבור עליו, ואני עכשיו לראות אותך. אתה עקום, יאמר השם. מה? משוד עניים מעין כת אביונים. אתה יודע לפגע בחלשים, אני אבוא אליך. מי צריך את הצרות האלה? תגיד, אני שואל אתכם שאלה, מישהו מחפש צרות? איך אבא שלי אמר, תגיד, מגרד לך הגוף? מגרד לך הגוף? אתה משגעת, המוח. עזוב! אתה רוצה להגיד לו שזה לא עושה את זה? אני שמע, זה לא עבודה כזו. באמת. תשקיע. או שאתה מסוגל, אולי אתה באמת לא מסוגל, אני לא יודע. אז תמצא לך מקום אחר. לא, אני זה, אני אומר לך, אני אתן. יופי. אז הגענו, אני מקשבת. תן לך בדיקה, יש לך ניסיון, נראה אותך עד סוף החודש, תהיה בסדר, תורים לו. תצטרך להגיד לך, אבל תחפש לך מקום אחר. מעולה. לא צריך לפגוע. רבותיי, לא צריך לפגוע. אין עמדת גובה. בחיים אין עמדת גובה. אין אני מעליך. אני ואתה שווים. חבר וחבר זה שווים. אני בריאה וחברי בריאה. אני נוצרתי בדמות, בצלם אלוקים עשה את האדם. חברי, אותו דבר. אין מצב שאני מרגיש מעליך. אין מצב שאני יכול לנצל את המעמד שלי כדי לפגוע, כדי להציק ולהצדיק גם את המעמד שלי. תשמע, אני. אין אני. אני, יש רק אחד. אני, השם אלוקיכם. חוץ מזה, אין עוד אחד שקוראים לו אני. רק בעל הגאווה יכול לומר אני. וזה רבותיי דברים שאנחנו חייבים לעבוד עליהם, כי זה יש לנו את זה באופי, זה אנחנו, כולנו כך, מה לעשות? אבל צריכים לדעת, כשאתה תדע שהשם יריב ריבם, כשאתה תדע שהקדוש ברוך הוא לא מוותר, כשאתה תדע שננשים על זה בר מינן בצורה קשה מאוד, תאמין לי, שאנחנו נזהר. רבותיי, אנחנו נזהר. גברת, נכון שאת מורה, ונכון שאת מורה, ולמורה לא מותר לפגוע בתלמידים שלה. לא, בשום פנים ואופן לא. לא. יש מצב שמותר למורה לצרוק, מותר זה. אבל לרדת פסים אישיים ולפגוע באבא שלך ואמא שלך ואתה ילד דפוק. זה מותר למורה להגיד? מורה יכול להגיד כאלה מילים? זה מורה? זה סורר ומורה? זה מורה? זהו מורה לא יעלה על ראשו נאמר עליה. זה מורה זה? היא עוד מעצמה לא מחונכת, היא באה לחנך, קוראים לה מחנכת. איך ייתכן רבותיי שאישה כל כך גדולה תרד על ילד כל כך קטן, תשבור לו את המורל, יכולה לעשות לו נזק לכל חייו? זה דברים שהם יורדים חדרי בטן, וזה דברים שהקדוש ברוך הוא לא סולח עליהם, תדעו לכם. הקדוש ברוך הוא לא סולח על הדברים הללו. אין על זה מחילה. רבותיי, אין על זה מחילה עד שאותו חבר יסכים למחול, ובהרבה פעמים לא מסכים למחול, כי אתה עשה להם את החיים. והם צודקים. הוא חייב למחול לך. זה לו כאלה צרות שבאמת הוא, איך הוא יכול לעשות למחול לך? ואהבת לרעך כמוך, שכתוב שהתורה מזהירה אותנו, ואהבת לרעך כמוך, אני השם, זה אחד, רבי עקיבא אומר, זה כלל גדול בתורה, הוא לא אומר שזה פרט, זה כלל, כאילו זה כולל את כל התורה כולה. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה משהו פרא פלאו. אז מי שרוצה ביטוח חיים, רבותיי, הנה יש לנו ביטוח חיים. בואו נתחיל להחליט שאנחנו רוצים לעזור, שאנחנו עוזרים בלבנות ואנחנו לא עושים. יש כאלה מכוניות כתוב עליהם, שיפוצים, הריסה, בנייה, אינסטלציה, אנחנו נכתוב רק בלי הריסה, בנייה, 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 אין הריסה, אנחנו לא עושים. אנחנו לא עושים כלום, אנחנו רק בונים, אין הרס. אם יש הרס, יש הרס. ומה? אנחנו נהרוס את הדברים הרעים שלנו. לשבור את מבצרי וחומות הסדרה אחרה והיצר הרע. את זה אנחנו רוצים להרוס. אבל לפחוץ מזה, אנחנו רק בונים. אתה רוצה לגשת למישהו? דבר את זה. למה צריך לצפות? למה צריך לפגוע? מה זה? אתם ראיתם פעם שמישהו נפגע ויצא מזה משהו טוב? אני עוד לא ראיתי. לא ראית? זה לא תורם שום דבר. אדרבה, זה עושה יוצר שנאה וריחוק. איך כתוב שם, התורה אומרת,
הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תיסע עליו חטא. כבר מצווה אותך להוכיח, להגיד לשני, תשמע, שמי. לא מתאים. ולא תיסע עליו חטא? מה זה לא תיסע עליו חטא? מה אומר? הוכח, תוכיח את עמיתך, יכול אפילו פניו משתנות? מה זה יכול? מה אתה חושב שגם אם פניו השתנו? מה זה פניו השתנו? הוא נהיה אדום, הוא נהיה לבן. הוא נהיה מסמיק. הוא נהיה כמו סיד. תלמוד לומר ולא תיסע עליו חטא. מה הפסוק הבא ואומר לא תיסע עליו חטא? תיזהר שאתה לא תקבל עבירה בגלל שאתה הוכחת אותו כי הוא נפגע. תגיד את זה בניחות, תגיד את זה באהבה, תגיד את זה חיוך, תגיד את זה בצורה שאתה לא נותן לו להרגיש מה אני מוכיח אותך, אני מעליך. לא. אחרי אני אותו גובה, גם אני יכלתי במקומך גם לטעות בזה. קרה כלום. טעינו? נתקן. אמרתי לכם, פעם אני ראיתי, הייתי בישיבה של הבן שלי. ביסודות, בדרום. אז נכנתי שם החוץ מכמותכם, נכנסתי לשירותים, אז אני רואה. שמו שם שלט כל כך יפה, כל כך אהבתי את השלט הזה. היה שם שלט בשירותים ככה. לכלכת? אתה לא מלך. לא ניקית? אתה לא בן אדם. איזה יפה זה, אה? לכלכת? אתה לא מלך. בסדר. מותר. לא ניקית? אתה לא בן אדם. רבותיי, בואו ניתן לשני להרגיש, לכלכת, אתה לא בן אדם, אתה לא מלך. נכון, כולנו טועים. איפה שאתה נפלת, גם אני יכולתי ליפול. אבל אם אתה לא נתקן, זה כבר לא בן אדם. בואו נתקן את התעשייה הזאת, את הטעות הזאת. בואו נתרומם מהטעות. מי שרוצה ביטוח חיים אמיתי, אחים יקרים, לא שאם הוא ימות, אתה לא תמות, אח שלי. התורה תאריך לך את הימיך, כשבו הוא יאריך לך ימיך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שאלות חיים. התורה נקראת דרכיה דרכי נועה וכל נתיבותיה שלום. שלום זה שלמות, זה חיבור בין בני אדם ולא חלילה פירוד. התורה גורמת לחיבור. יש קושי, יש בעיות, יש רב. רב שאמון עליך, אתה תשב ואתה תגיע לפתרון. בין אם זה בינך לבין אשתך, בין אם זה בינך לבין חברך, והכל ברוח טובה. גם אם השני חייב לך כסף והרבה. מנחם. בוא נדון. כמו בני אדם, נורמלי. אם אתה צודק, אתה צודק. אם אני צודק, אני צודק. מה הרב יגיד? זה מה יהיה? למה צריך רעש? אני לא מבין מה צריך שעקות. בדרך כלל מי שצועק לא צודק. זה ככה עובד. זה כלל ברזה. כי מישהו יודע, מה יש לי צור? ריב. ריב תורם. ואל תדאג, אתה לא מכיר אותי. מי צריך להכיר אותך? אתה לא מכיר אותי. כאילו, לא הבנתי אף פעם את המושג הזה. אתה לא מכיר אותי, איזה משוגע לי. אז לך לבית משוגעים, תתאשפז. בוא נה, אני מטורף. אז אתה צריך מחלקה סגורה בכלל. כאילו, אני לא מבין, אנשים מתגאים בזה שהם משוגעים. היום זה נהיה דור. אתה לא מכיר אותי, אני משוגע לי, אני דפוק בראש. או, וואה. שמעתם פעם אחד שאומר על עצמו דפוק בראש, והוא מתגאה בזה? תראו לאיזה דור הגענו, אנשים נפק להם המוח. אתה מתגאה שאתה משוגע ואתה דפוק. תגיד, מה אתה? אחי, אם אני הייתי אומר לך, היה דפוק בראש, היה משוגע. היית קופץ עליי. וכשאתה אומר את זה, אתה אומר את זה בגאווה, לא הבנתי. אתה נפגע מזה או שאתה מתגאה בזה? אתם יודעים מה התשובה? הוא בעצמו לא יודע, הוא משוגע לגמרי. הוא משוגע. רבותיי, אנחנו נהיינו דור של אנשים לא חושבים. אתם יודעים למה? כי התרחקנו מדבר שמקרב את האדם למחשבה וקוראים לזה תורה. יש משהו אחד בעולם שקוראים לחשוב. הרחוב, אם תשימו לב לרחוב, כל הרחוב בנוי על תחשוב. שימו לב. פעם שהיינו ילדים, לא יודע, אין פה, אני לא רואה פה אנשים כל כך מבוגרים, אבל אולי ילד שיושבים פה אולי זוכרים עוד, שבבית הספר היו עושים לך מבחן בלוח הכפל, וכולם היו את לוח הכפל בעל פה. אתה זוכר את זה? היה את לוח הכפל על המחברות חשבון, מי שזוכר מאחורה, היה מסודר, והיו עושים לך מבחן. 7 כפול 7, 49, 6 כפול 6, 36, 55, 25, טטה, פלחו חבל. היום? 6 כפול 6, שנייה. 36. הוא השלמה. מחשב? מה מחשב? הוא לא חושב. דור. מה יש? אתה יודע מה פה? פעם אנשים היו מוצאים מפרון מהאוזן, מוצאים חשבון, אמרתי לכם, וזה היה ככה במקולת. לא היה מוכן להקטיבה, שאני הייתי ילד, הוא יוציא לך עיפרון מהאוזן, הוא בחנות של המכולת, חנווני, והוא קוצב, יש לי סביינות, הוא קוצב, עושה פס בסוף, לעשות חשבון. הייתה לי למטה מתחת לבית של ההורים שלי, אחד קוראים לקראו לה מניה, אני לא אשכח את השם שלה.
היה לה חנות של צעצועים של ילדים, הייתה עושה חשבון עם חשבוניה, עם חרוזים, אתם מכירים? איזה עליבות, אנשים היה להם שכל, היו... אנשים היום. מי חושב היום? העיתון חושב בשבילו. בטלוויזיה הכתבים חשבו בשבילו. אנשים לא יודעים מה שובר. מה קרה לך? ככה אמרו בטלוויזיה. פורש בטלוויזיה, פורש. אינו מפורש, גאו זה רמב״ם. מה מפורש? מי זה עמד שם מאחורי המסך? איזה מדרובה היה שם? איזה מזרובה עמדה שם? תספר לי אתה. זה כזה לא רציני, באמת. היום אנשים לא חושבים. יש מקום אחד רבותיי שמשתמשים בשכל יום ולילה. אם אתם תראו איך לומדים גמרא, אתם יודעים, הנה, מי זה? מי זה היה? אני חושב שזה היה רוי שיהיה בריא. סיפר לי. אומר לי, הרב, כשבאתי לישיבה, אני שמעתי שיעורים. הרב אומר, מסכת שבת, מסכת זה. חשבתי שגמרא זה הכל סיפורים. אז אני מתכונן, אתה יודע, יושב השיעור, מתכונן לסיפורים. פתאום, אני רואה, בבם! מהלכים! דימרתי פה ומעתי שם וקושיות. פאק לי המוח, יואו, ילדי, זה גמרא. אתם יודעים, אנשים חושבים גמרא, כן, הרבה אנשים כולם שקוראים סיפורי צדיקים, הרב אמר לך שם, והוא בא, וזה, שלום, ברוך השם לעולם ואין מאמר, מי חלק שם, הלו. אתם יודעים כמה מבינים את הראש בתוך מערכת תורנית? הבחורים פה שיושבים בישיבה היום, שהם באו מעולם של בחוץ, והיו ברחוב, וחזרו בתשובה, ולומדים גמרא ושומרים את הראש, אני שומע אותם לפעמים שמורים שאני מביא את הבן שלי, או כשהרב וקסטר שיהיה בריא בישיבה מביא את הבן שלו ללמוד אותו, אתה רואה ילד בן 8-9, אני לומד איתו גמרא, אתה לומד איתו גמרא, אתה רואה אותו, הם מסתכלים עליהם, הרב איך זה יכול להיות? איך הילד הזה ככה שט, הוא זוכר את הכל, וואלה אני דרך חמור גדול, הוא אין לו מכלום, אני לא יודע עץ ממנו. הוא גדל בקדושה, הוא גדל בטהרה, אין לו בראש בוב ספוג. אין לו בראש טטריס, פאקמן, לא יודע, קשקש את הבלבול המוחן וזה. המוח שלו נקי, הוא לא רואה זינה, הוא לא רואה ניוף, הוא לא רואה תינופת, הוא לא שומע כללות. אתם יודעים איזה ילד זה? זה ילד יחסית לילדים של היום, כאילו שייך ללפני 30 דורות. הוא לא שייך לפה. את הילד הזה, הוא בא שלומד, המוח שלו נקי, הוא קולט. אין לו משהו שיבלבל לו את הראות, זה כמו בן אדם נוסע בקיץ, עם האוטו שאחד נוסע בגשם, זלעפות והכל ערפל וגם כל העדים שלו, גם מפשיר עדים לא עובד לו. הוא אומר, למה אני לא רואה? מה אתה רוצה לראות ים חרבא? תגור לך, תראה איך אתה נוסע. הוא נוסע לך בקיץ, הכל ברור, הראות לא לקויה, הכל טוב, אתה משווה אחד לשני. אותה ילדים האלה גודלים בקדושה ובטהרה, אתה רואה אותם לומדים גמרא, לומדים זה, משניות, חומש, אתה רואה אותם אומרים, טק, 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 טק. אני אמרתי לבחורים. אני הייתי אצל הבנים שלי, שיהיו בריאים, בבית ספר, מבחנים על, על פרק שלם, פרק שלם במסכת בבא מציעא, כל הפרק בעל פה. ילדים עושים מבחני סיכה, לוקחים סיכה, אתם יודעים מה זה? הרב דורך פה עם הסיכה, הוא אומר, מה כתוב? עוד 20 דף פה בשורה הזאת, והוא אומר לך, בדיוק מה כתוב שם, זה נקרא מבחן סיכה. ילדים עושים את זה. למה? כי ככה הם גדלו. כי חינכו אותם לתורה, כל חנך אותם לשטויות ולאבנים. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאיכן שאנחנו נשקיע, איפה שתשקיע ותשקיע זה מה שיגדל. נוצר תאנה יאכל פריה. אתה תגדל טוב, יגדל טוב. תגדל רע, יגדל רע. תגדל קוצים, תשקיע קוצים, יגדל קוצים. תחליט אתה מה אתה רוצה לגדל. גדלת פירות, אתה תהנה מהמתיקות שלהם. גדלת קוצים, אל תדאג אם יתקרו אותך. הכל תלוי מה אתה עשית. לקחת ילד וגידלת אותו בצורה נכונה וחינכת אותו ליראת שמיים, למידות טובות, לבן אדם לחברו, לדרך ארץ, לחשיבה. הלו, המקום היחידי שחושבים תורה זה בבית המדרש, והתורה נותנת שלום. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. לכן אני אומר, אחים יקרים, תלמידי חכמים נקראו בונים. אל תקרא בנייך אלא בונייך. תלמידי חכמים רבים שלום בעולם שנאמר לכל בנייך לימודי אדוני ורב שלום בנייך. אל תקרא בנייך אלא בונייך. למה תלמיד חכם נקרא בונה? למה הם נקראים בונים? כי הם בונים את העולם. הם הבונים של העולם. רבותיי, איך בונים? מישהו יודע? ראיתם פעם איך בונים? היום כולם לא יודעים כלום. פעם כולם ידעו לבנות. היום רואים כבר בונים עם אני יודע מה, עם פאנלים. אתם לא זוכרים איך נראה בלוקים, אבל מי שיודע איך בונים בלוק, אז בונים ככה. בלוק, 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 ואחרי זה, עוד פעם בלוק על בלוק, בחיים לא.
בונים בלוק, שני בלוקים ואחד באמצע מחבר בין השניים. אם אתה תעשה אחד על השני, צורה ישרה, כולם ככה, כל הקיר ייפול. מה גורם לקיר לעמוד? שיש לנו שני בלוקים ואחד באמצע סוגר את שתיהם. אז הקיר בנוי בצורה כזאת, כמו שאתם רואים את האבנים פה, רואים שניים אחד למעלה, שניים אחד למעלה, שניים אחד למעלה. חוונה שבנו פה, אמרתי לערבית, תעשה ככה. אנחנו בונייך, אנחנו, תעשה לנו כזה צורה, תעשה לי ישר. הצורה האמיתית. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, חזל, נדעו אותנו, הלו, אל תדאג רק לעצמך איפה אתה יושב. כשאתה יושב, אתה מחבר בין שניים. אני יושב, אני מחבר בין שניים. זה בונייך. הם לומדים תורה, שתורה כל כולה לכאורה, מי שיראה אותה זה מחלוקות וזה. אבל מרבים שלום בעולם. איך הגמרא אומרת, בזה אני מסיים. אומרת הגמרא, מה היא תכתיב? עת והב בסופה. מה זה עת והב בסופה, אומרת הגמרא? שני רטים, ראית שני תלמידי חכמים שמתנצחים ומתנגחים זה בזה בהלכה. צעקות, אתה יכול לשמוע לפעמים, מה פתאום? אבל בסוף, עת והב בסופה. בסוף נעשים, אף על פי שבהתחלה נראים כשונאים, בסוף נעשים אוהבים זה לזה. כי התורה מאחדת, התורה בונה. אתה יכול ללמד את האדם להודות על אמת. אח שלי, אתה יודע מה אתה צודק. אתה טעיתי, טעיתי, אתה צודק, צודק. זה הפשט, נכון? רבותיי, בואי ניקח ביטוח חיים אמיתי ונשתמש בו. ייזהר בכבודו של כל אדם. אם ראינו שניים שרבו, ננסה ליישב ביניהם את הסכסוך. ונעשה הכל כדי להביא את הכל על מכונו בשלום. על מקומו בשלום. אני אומר לך, יושב במשרד, השתבח שמו לעד. חורים פה רואים אותי, מגיע מוצא שבתות. פתאום יושב, תופס את הזוג הזה, את הזוג ההוא, יושב איתם לשלומי בית. ברוך השם, השתבח שמו לעד ברור עולם עוזר. כל פעם שאני עושה את זה, אני רוקד ואני שמח. החזרתי בני זוג הביתה. בעל ברח, חזר הביתה. האישה פה זרקה את הבעל, חזר הביתה. דברים מתיישבים, אנשים מבינים עניין. טבח שמו לעד. השם נותן שכל מהתורה איך לחבר בין זוגות. זה פשוט לא להאמין. אתה עומד ואתה אומר, השתבח שמו לעד. איזה עולם. איזה זכות יש לנו שאנחנו יכולים לעשות דברים כאלה גדולים. כל אחד צריך לראות את זה בביתו. הוא. ראית שאחיך ואשתו השתכסכו ואתה יכול לעזור במשהו, תעשה. ראית שאחיך ועוד אח שלך השני רבים ביניהם, תנסה ליישר. זה האדם, רבותיי, שהשם ישמור אותו מצרות. הוא יהיה בכביש, צריך לעשות תאונה, השם יזיז לו את ההגה, הוא יברח משם, לא יקרה לו כלום. תבוא מסעית לדרוס אותו, היא פתאום תברח ימינה ותצין אותו. טבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא, שומר השם את כל אוהביו. הוא שומר אותו, זה נקרא אוהביו. אחד שמחבר בין אחים, זה אוהב של השם. למה? כי הקדוש ברוך הוא בצער שורש שני אנשים מרבים. שבחו צער גדול יש לו למעלה. איי, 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 שעם ישראל חס ושלום, לא בשלום, יש צער שווה למעלה. כל אחד צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שבאמת נזכר, רבותיי, לעשות שלום. להרבות שלום, למעבד עובדה דהארון, לעשות את הפעולות שאהרון הכהן היה עושה. היה עושה אהרון הכהן? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה, אמן ואמן. ואני חוזר עוד הפעם, אחים ואחיות יקרים. כל אחד צריך לדעת שהאינטרנט שלנו קרבנו באוויר. אז זה האתר החדש שלנו, שהוא השתדרג והשתכלל בעשרת מונים ממה שהיה. ואתם מוזמנים להיכנס ולהזמין את החברים שלכם ואת החברות להיכנס ולראות את ההרצאות ואת השיעורי תורה ואת השיעורי ההלכה והאגדה ומה לא, אם זה מרן הרב עובדיה עליו השלום, זכותי גדול ישראל, שיבדו לחיים כל שאר הרבנים, הרב חוטה והרב אוחיון והרב השתבח שם עולד. יש שם הזמנת ספרים, ואני עוד פעם אומר רבותיי, ספרים, סט של ספרים שלנו. אני מבטיח לכם שאתם לא תתאכזבו, מבטיח. מי שיתאכזב שיחזיר לי אותה. באחריות מלאה. שלוש ספרים, זרועות עולם, שב ורפלו, ורעך כמוך כל השלושה, רבותיי, סט אתה מקבל. סט! ואתה זוכר שיש לך דבר כזה בבית, אתה יכול לזרקות את זה לבית כנסת, כמו שאמרנו. בוודאי בבית כל אחד צריך שיהיה לו את זה ולשבת ללמוד את זה. אבל אפשר לשים את זה גם בבית כנסת, חוץ ממה שיש לך בבית, לזרקות את הרבים, לכתוב שזה להצלחה או להבדיל ונשמד או לרפואה וכן על זה הדרך. ורבותיי, אני חוזר עוד הפעם ואומר, כל אחד יכול להיות לו זכות גדולה, יכול להיות לו זכות גדולה, להיות שותף בה, לעזור להרמת קרן התורה בנשבת קרבנו, אם זה החזקה של החודשית לישיבה בהוראת קבע, אם זה בניין הישיבה, שאנחנו הולכים בעזרת השם יתברך להגיע לבניין בקרוב, שכל אחד יעשה מאמץ להיות שותף, ובוודאי ובוודאי ששותף של הקדוש ברוך הוא זוכה בכל הברכות כולם, שמברך אתכם, כל העוזרים והמסייעים, תן לכם שלום, תביכם לטובה. ב
ואם לך זכות התורה תגיד עליכם, אתה עד עולם, אמן, כן, יהי רצון.